וגם האישה שכתבה אותו היא אישה מיוחדת במינה, היא אימא ל8 ילדים. היא עברה את הגנום, כי אין מילה אחרת לנסח את מה שהיא עברה. וכדי לדעת את מה שהיא עברה, אתם תצטרכו לקנות ולקרוא את הספר הזה, וזה ממש כדאי. ניצה, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת. מכיוון שניצה היום גם מטפלת בנפגעי גילוי עריות, מה ההבדל בין גילוי עריות שקורה בתוך המשפחה לגילוי עריות שקורה מחוץ למשפחה? גילוי עריות בתוך המשפחה בעצם גורם לילד לחשוב שזה המשפחה שלו, והנאמנות, הפרדוקס בנאמנות, למי להיות נאמן? לעצמי, למשפחה, מה אני אספר שאבא עושה לי את זה ואת זה? והפחד גם לאבד את המשפחה, או שברור שלא יאמינו לי. ובסופו של דבר, בגלל שהוא ילד, אז הוא מבין שהוא אשם בעצם. אני לפחות חשבתי שאני ילדה רעה, ובגלל זה מגיע לי, עד גיל מאוד מאוד מאוחר. ועדיין היום, כאישה בוגרת, כאימא ל8 ילדים, ברגע שחשפתי, אז המשפחה שוב נטשה, שוב התעלמה, לא מוכנים לקבל את זה. לא, עשיתי להם בושות, לא משנה שהם כבר גדולים, אני כבר גדולה וסבתא. כשהיא אומרת עשיתי להם בושות, תחשבי על אותה ראש פקולטה לג'נדר ולמה שלא יהיה באוניברסיטה, שבעלה אומר לה, את עושה לי בושות. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על 2 אנשים אקדמיים במרכז תל אביב, את עושה לי בושות אם את הולכת להתראיין. שימי לב, זה הרי אותו דבר. כן, זה בושות לכל המשפחה, זה לא משנה שכבר רוב האנשים אפילו חלקם מתים, עדיין. זה מחתים, עדיין זה לא יפה, עדיין היית יכולה להמשיך לקבור את זה. מה קרה, פתאום נזכרת, מאיפה הזיכרונות האלה, את משקרת, זה לא היה, לא נברא. מרסה לעצמך לראש, שתית מרתו בהודו, איזה פטריה, שמים לך את הראש שם, כל מיני כאלה. הם מגלים את האחריות חזרה אליי. ופה בא המרכז, אחרת פשוט אין לאן ללכת. אין לאן ללכת. אבל בכל זאת את לא לבד, בואי תקריא. לא לבד. צמודה לזה, כי אני גם פוחדת, וזה גם פעם ראשונה שמאז שחשפתי את עצמי, את הספר, שלא עשיתי הנחות לעצמי ולא לאף אחד אחר. אז הברכיים רועדות לי וכואבת לי הבטן, אבל אני אקריא את מה שכתבתי. יש כמה דברים שהם בוטים אולי, אבל כתבתי בשפה של ילדה, מה שהיא מרגישה. אז אני אתחיל. הבן שלי פה, שחזיק לי ידיים. עד היום קשה לי המחשבה על מה שהתגלה לי בבהירות אכזרית, כשאימא עברה במסדרון וראתה את אחי אונס אותי. הבנתי שאני חסרת משמעות בעיניה. הייתי אז בת 5, התפללתי בכל מאודי שתביט אליי, תדבר אליי, אבל הבנתי שעכשיו אימא תהיה עסוקה בירקות שהביאה מהשוק. הייתי אנוסה לנוס מעצמי, לקפל את עצמי, לפצל אותי, עד כי לא ידעתי מי אני צריכה להיות ומה אני באמת. וכשהעזתי להביט פנימה, הבנתי שאני ילדה שפחדה כל כך שיגידו את שמה, מסה. כן, אני מסה הקטנה, שאמא שלחה לאבא להתענג על גופה. הייתי רק בת 4. אני מסה הקטנה שהחיה בכור אחי האבא שהלוקק בלשוני הקטנה את הנחש שיצא ממכנסיו. אני מסה הקטנה שבגיל מצווה הריתי ולא ידעתי ממה. אני מסה הקטנה שקברתי את ביתי הבכורה בביטחון שאני אשמה על גילוי עריות במשפחה, והייתי רק בת י"ח שנה. אני מסה הקטנה שכל מגע אנושי הפך לקביעה, והבדידות הפכה על חברתי הטובה. והמילה אהבה אס מלהזכירה. עד לרגע בו התיישבתי על האסלה בשירותי בתחנה המרכזית, מקובצת, ממהרת להטיל את מימיי, ועיניי תרות בפחד על הדלת, שמה מישהו ייכנס. ואז זוהרות, כמו כוכבים, רצדו המילים, את לא לבד, 1202. מתנוססות על דלת השירותים בתחנה המרכזית בתל אביב. תמיד זה קרה לי בשירותים, הייתכן שגם ההצלה תגיע משם. חודשים הסתובבתי והמילים הידדו כמו קולות רועמים, את לא לבד, 1202, את לא לבד, 1202. חייגתי וניתקתי מאות פעמים. האימה והפחד, מי יאמין לי בכלל? מי נמצא מעבר לקו למספר הזה? לילה אחד, כשלא יכולתי לשמור על עצמי מעצמי, אצבעותיי חייגו, 1202. קול רך ונעים ענה לי.
שגרם לי מיד לבכות. אז החילותי להבין את המשפט, את לא לבד. אז החל הרומן שלי עם המרכז ועם עצמי. לאט, בזהירות, עם הפחד ביד. נכנסתי למקום ההוא, המרכז. יש לו שם סוף סוף, ויש לי שם סוף סוף, וכתובת ובית. התביישתי, הסתתרתי, שלא יראו אותי נכנסת לשם. לאותו בית חם, מנחם, שהשפה שלי בו כל כך מובנת, שאני לא היחידה, שיש לי המון אחים ואחיות שנגועות באותה פגיעה, ובעיקר שאני הנורמלית ואני לא אשמה. ההכרה, האמון במפגשים, המתנדבות. אנשי המקצוע, ובעיקר קבוצות התמיכה במשך שנים. שם גם החילותי לרקום מחדש את סיפור חיי. התפרים שאתם במרכז חיברתם בהם את פיסות חיי, אותה מחט עדינה שאחזתם בידכם ונשמתכם והשחלתם לתוכה את זיכרונותיי, שזרתם אותם לסיפור חיי, להשלימו באמיתותו, לתת לו הכרה. לעתים דינמו התפרים בין פיסה לפיסה, ולא היה מנוס מחומרי הרדמה וניתוק לשכוח הכאב הנורא. ואתן מנחמות, מכילות, כואבות. כך רקמנו בעדינות, בנחישות, ברגישות ובחמלה רבה. מעין שטיח סגנוני בכל צבעי הקשת. בלטו בצבעי האדום כי נטבע בדם חיי, בדם בתולי, ובעוד שקיעות שנוכחו בחיי. הצהוב הרים את המשטח, לתוכו נקזו והתמזגו, ירוק התקווה שפיזרתם באמונתכם. ותחילת השנה נפתח לברכה מתוך מבטכם החומל. גם סגול הריפוי בלט מגוונה, והשחור נותר מיותר במסגרת אדם מול עוצמת הצבעים החיים. התכווץ מול פיסות קרועות שנטבו לשטיח חיי סגנוני, שעליו פוסים אתם ואני ואתם. ופסיעתכם לטבות אף אין בפיסות חיי, אחרת לא אוכל להבין. כיצד המצוקה והפגיעה של 14 שנה גילוי עריות מאבא, מסבא, מאח, הפכה לעוצמה אדירה. כיצד התאמתם את נשמתכם לנשמתי, עדינותכם מול סבלות חיי, הבנתכם במסתורי חיי, כמו היו מסתורי חייכם, והפרחתם לי את השממה, והמצוקה הפכה לעוצמה, עומדת כאן מולכם, רועדת. כבר לא מסה קטנה שפחדה שיגידו את שמה, מסה ניצה גדולה, מזמינה ומבקשת. לעטוף את כל הקטנטנות המסתתרות בתוך נשים ענקיות, להתחיל להאמין, יש שומר לפתחך ילדה. אנחנו לא אשמות, אנחנו לא כנועות, אנחנו לא קורבנות, אנחנו נפגעות ומחלימות מתעצמות. אנחנו שיודעות שכאב וחוסר אונים מהו, רוצות לספר, לדבר, לבכות. מזינה אתכם לפתוח את לבכם. פונה למשפחה שלי. אנא, אני פתוחה לדבר, פתוחה לשמוע, ללא אשמה. פונה לכל המשפחות האחרות, לתמוך, להכיל, לתת כתף, לא לנטוש אותנו פעם נוספת. לחברה, לקבל, להכיל, לשמור, לדווח, אונס ורצח של גוף ונפש, והגבייה צמודה אלינו, על לא עוול בכפים. תודה למרכז תאיר ולכל המנהלות המתנדבות על המאמץ הענק, ועל זה שהזמנתם אותי להיות אורחת, שאפשרתם לי לעשות תיקון כה גדול. בעצם עמידתי פה, רועדת, שמחה, מרגישה חזקה. תודה לבני שהגיע, זה לא פשוט היה לו, ולכל חברותיי שהגיעו מרחוק ומקרוב, חיבוק גדול לכולם. תודה. באמת אין מילים, גם אחרי שפוגשים את ניצה, גם אחרי שקוראים.